שלום לכם. האורחת שלנו עכשיו עשויה להיראות לכם מוכרת. דוקטור יעל בראל בן דוד, מהטכניון ומהמעבדה האזרחית במדעטק, המוזיאון הלאומי למדע, טכנולוגיה וחלל, היא גם מתרגלת הקורס שלנו. בדוקטורט, יעל התעניינה בהכשרות למדענים בהנגשת מדע. סדנאות וקורסים כמו הקורס בו אתם צופים עכשיו. היא רצתה גם לדעת מהן המוטיבציות ומהם החסמים העומדים בפני מדענים שרוצים לתקשר עם קהלים רחבים. שלום יעל, ברוכה הבאה. תרגישי כמו בבית באולפן שלנו. תודה רבה, מרגישה. אז למה מדענים בכלל רוצים לדבר עם הציבור הרחב? אני חושבת, תראי, יש לזה הרבה מאוד סיבות, אבל באופן כללי אנחנו אנשים חברותיים, אנחנו רוצים שאנשים ידעו מה אנחנו עושים בחיי היום-יום, או מה מעניין אותנו ולמה זה מעניין אותנו, למה אנחנו נמצאים שם כל כך הרבה זמן ומה בדיוק אנחנו עושים. אנחנו רוצים לסקרן אנשים, שאנשים ידעו. אנחנו כולנו רוצים שאמא ואבא ידעו, סבא וסבתא ידעו, מה זה הדבר הזה שאנחנו עושים וחוקרים. אז נכון? זאת סיבה אחת, זאת סיבה. שאנשים אחרים ידעו מה אנחנו עושים. איזה עוד סיבות? חלק מהסיבות הן גם סיבות פרקטיות. כשאנחנו מדברים לציבורים, כל מיני אנשים בתוך הציבור, בתוך הקבוצה הזאת של הציבור המאוד כללית הזאת, יש אנשים שיכולים לשתף איתנו פעולה, יש אנשים שיכולים לעזור לנו לקדם את המחקר, יש אנשים שיכולים לממן אותנו. בעצם יש לנו כאן כל מיני מוטיבציות שחלקן ממש מעבר למוטיבציה הפנימית של לעניין אנשים, לסקרן אנשים ולחלוק את העניין שלנו ואת הסקרנות שלנו, גם מוטיבציה שהיא חיצונית של לנסות לקדם את המחקר, להשיג מימון למחקר, ואחד מהדברים החשובים זה גם להראות שאנחנו רלוונטיים. אני חושבת שבשנת 2020 הוכחנו, לפחות מדענים הוכיחו את זה שהם רלוונטיים עם כל השיח המאוד מדעי שהיה בציבור ובתקשורת סביב מגפת הקורונה. אבל זה לא תמיד היה ככה. אני לא יודעת אם את זוכרת, אבל ב-2017, כן, לפני הרבה מאוד זמן, בעידן אחר, בארצות הברית הייתה צעדה, שאנשים מדענים יצאו מהמעבדות וצעדו ברחוב למען המדע, כי רצו לקצץ תקציבי מחקר. אחד מהדברים שאנחנו שומעים הרבה מאוד פעמים, שבא מהציבור, טענה שבאה מהציבור, זה אתם חוקרים סרטן כבר יותר מ-30 שנה ועדיין לא מצאתם תרופה, אז למה אנחנו צריכים לתת לכם עוד כסף לעשות את זה? אז בזה שאנחנו מראים בזה שאנחנו נדבר עם הציבור, אנחנו מראים גם את הרלוונטיות של מה שאנחנו עושים לחיי היום-יום שלנו. ואפרופו רלוונטיות, אנחנו גם היינו רוצים שאנשים יעשו קבלת החלטות מושכלת על סמך נתונים מחקריים. הרי אנחנו חוקרים דברים כדי לגלות דברים על העולם שלנו. אנחנו יכולים להמליץ על דברים, או להגיד מה יותר טוב ומה פחות טוב, מה יותר מסוכן, מה יותר בטוח. והיינו רוצים שאנשים יקבלו החלטות בחיי היום-יום שלהם על סמך העבודה הזאת שאנחנו משקיעים בה כל כך הרבה זמן ואנרגיה ומשאבים. אז נשמע שיש המון סיבות טובות לתקשר מדע למדענים ומדעניות, אז למה אנחנו לא רואים שכל המדענים והמדעניות פשוט עושים Science Communication, מתראיינים תחת כל עץ רענן ומנסים להנגיש את המדע שלהם כל יום וכל הלילה? אני חושבת שהתשובה לזה היא מורכבת. חלק מהמדענים חושבים שבמסגרת תפקידם כמדענים וחוקרים, תפקידם הוא לחקור, ורק לחקור. כדי להנגיש את המדע יש את דוברות האוניברסיטאות, יש כתבים, כתבות, מורים ומורות, שהם עושים בעצם את החיבור הזה בין הידע המחקרי מקצועי לציבור ומנגישים אותו. אז חלק מהמדענים לא חושבים שזה חלק מהתפקיד שלהם, אבל זה לא רק זה. יש גם איזו סכנה מסוימת. סכנה מסוימת בלהנגיש את המדע. ואנחנו צריכים להיות מודעים לזה. אחד מהדברים המעניינים שעלו במחקר שלי, שנורא סקרנו אותי וקצת הפתיעו אותי בהתחלה, זה דווקא בא מהכיוון של מדעניות. כי אחד מהדברים שאנחנו מלמדים בהכשרות בתקשורת המדע, זה להנגיש את המידע שלנו על ידי זה שאנחנו מדברים קצת פחות בשפה המקצועית, בז'רגון שלנו. שאנחנו מוסיפים הומור ואנקדוטות וסיפורים אישיים כדי להתחבר לאנשים. להפוך ליותר אנושיים. בדיוק. ולהראות את הרלוונטיות של המחקר ואיך זה מתחבר לחיי היום-יום. והיו לא מעט מדעניות שבמהלך הרעיונות שאני עשיתי במחקר שלי, שאמרו לי, תקשיבי, גם ככה אנחנו נאבקות על זה שיקחו אותנו ברצינות כחוקרות באקדמיה.
אם אנחנו לא נשתמש במניירות האלה, בעצם בשפה המדעית הזאת, ואנחנו נתחיל לספר על סיפורים שאף אחד לא ייקח אותנו ברצינות. אז זה סכנה אחת. וסכנה אחרת היא זאת שאנשים מדעניות ומדענים שמשקיעים זמן בהנגשה של המחקר שלהם, איך נגיד את זה? הזמן שלנו הוא משאב מוגבל. זאת אומרת שהזמן שמוקדש להנגשה זה זמן שלא מוקדש למחקר. ובסופו של דבר, אחד מהדברים שאומרים הרבה מאוד מדענים, חוקרים באוניברסיטאות, זה שאנחנו כחוקרים באוניברסיטאות נעמדים לפי כמות הפרסומים שלנו, בספרות המקצועית, לפי כמות הגרנטים שאנחנו מצליחים להשיג, ולא לפי כמה אנחנו פונים לציבור ומדברים עם הציבור. באיזשהו מקום יש איזו הנחה סמויה, שזה לא חלק מהתפקיד של המדען, או לפחות ההגדרה, או איך שהאקדמיה תופסת את תפקיד המדען, זה לא שחלק מזה זה גם להנגיש את המדע לציבור. ומה את חושבת? את חושבת שכל מדען וכל מדענית צריכים להנגיש מדע לציבור כחלק מהתפקיד שלהם? זאת שאלה טובה, זו שאלה מעניינת. אני חושבת שבסופו של דבר אנחנו לא צריך לשים בן אדם במקום שהוא לא רוצה להיות פה. אני כן חושבת שכל אחד יכול לעשות את זה, בשביל זה יש לנו את הקורסים כמו הקורס הזה, כדי לתת באמת את המיומנויות, את הכלים האלה, כי בסופו של דבר במהלך ההכשרה האקדמית שלנו לא מלמדים אותנו איך לדבר לציבור, מלמדים אותנו איך לדבר לקולגות שלנו. לא מלמדים אותנו איך להתייחס לתחומי עניין אחרים, לאנשים שבאים מרקעים אחרים, עם ידע אחר, ואיך אנחנו מדברים בצורה כזאת שזה יפנה לכולם ויהיה מעניין לכולם. טוב, אז קצת הרמת לי להנחתה כאן, כי השאלה האחרונה שלי היא, מה התועלת? זאת אומרת, בסך הכל יש מרכיב של כישרון טבעי, בדיבור בפני קהל, ביכולת להיות אמפתי, באנשים שמרגישים נוח לעמוד ולדבר, ויש להם יכולת או אין להם יכולת לשעשע אנשים אחרים. האם אפשר ללמד את הדבר הזה בכלל? אני מסכימה, יש פה עניין של כישרון מולד, אבל גם כישרון מולד תמיד אפשר לחדד, לשייף, לשפר אותו. ואחד מהדברים שאני מאוד שמחתי לגלות מהתוצאות של המחקר שלי, זה שאחד מהדברים הבולטים ביותר זה שאנשים שעברו הכשרות בתקשורת המדע, כבר אחרי intervention, כאילו התערבות קצרה ממש, של כמה שעות, אפילו לא צריך להיות כמה ימים, של כמה שעות, רק עצם זה שדיברו איתם, העלו להם את המודעות לדברים מסוימים, הם הצליחו ממש לשפר את המיומנויות שלהם בעיקר, בכל מיני דברים שקשורים לשימוש מופחת בעגה מקצועית, בז'רגון, משפטים פעילים ולא סבילים, לפעמים גם קצת להכניס טיפה הומור למה שהם כותבים, או את הרלוונטיות לחיי היום-יום, וזה רק ממש התערבות קצרה, כבר יש שיפור. זאת אומרת, אנשים שיש להם כישרון מולד, אז הם גם יכולים לקחת את הכישרון שלהם צעד אחד קדימה. ואלה שלא מרגישים בטוחים, או לא מרגישים שיש להם את הכישרון, אחד מהדברים הטובים, החדשות הטובות שיש לי לספר, זה שהשתתפות בקורסים האלה, או בהכשרות האלה, גם לא במלואם, אלא רק בחלקים קטנים, כבר ישפר מנקודת ההתחלה שלנו, ישפר את המיומנויות שלנו, לפחות בקצת. אז התועלת היא מאוד גדולה. אז יעל, תודה קודם כל שנתת לכולנו מוטיבציה לעשות את כל התרגולים בקורס הזה, כי אני חושבת שזה באמת הדרך הכי נכונה והכי טובה להתקדם. וגם בעודי נפרדת ממך אני מבקשת שלא תלכי רחוק מדי, כי גם לשיעור הזה יש תרגול, ואנחנו צריכים אותך אליו. אז אני אשאר באזור. אז תודה רבה לדוקטור יעל בראל בן דוד מהטכניון וממדעטק.